עופר לאור, ואנחנו כאן בטושיבה וורלד 2011, בערך 50 קילומטר מרומא, באיטליה. בואו נראה מה יש לטושיבה להראות לנו. תכנסו איתי. Ofer Lower from Home Theater Magazine in Israel. My question is about the 3D TV without glasses. You mentioned that there are 8 or 9 different frames being produced. How do you do that without blurring the image, without crosstalk, and what is the resolution of that screen? So first of all, I can recommend a 3D workshop to you where we explain the principle. So, but it's not decided how many views yet, that's first. So the more views, the better the viewing angle, of course. But the more views, the less the resolution. So for example, I give you an example, the 20-inch in Japan is a 9-view display with a resolution of 1280 x 720 in each view. This is almost 4K. So this is the current existing product. For the bigger screen size, we are going to take a 4K panel, and we have not decided the allocation of the views and the resolution yet, because it's a trade-off, and that's what we have to find the best solution. טוב, עכשיו קצת התפנה, אז אפשר לראות איך Glasses Free 3D עובד. אנחנו נראות כאן מסך Glasses Free די גדול, גודל 56 אינץ'. כמו תמיד יש סימנים על הרצפה, שהם חייבים לעמוד בשביל לראות. התמונה היא סבירה, אבל אי אפשר להגיד שזה עדיין מוכן. יש, לפי התיאור של החברה המדובר, של תושיבה, מדובר על מסכי 4K, שיש להם 8 views. זה דורש 9 פיקסלים בשביל כל view, מה שאומר שבסופו של דבר אנחנו מצמצמים כאן את התמונה ל-720p לכל פריים בפועל. ופה אנחנו יכולים לראות את התצוגת conversion שלהם מ-2D ל-3D. נחמד, אנשים מציצים מאוד, ה-views מאוד מאוד משתנים בהתאם לתוכן. החלק התחתון בדרך כלל בולט יותר, זה פשוט בגלל שברוב התכנים, ככה זה באמת, רוב התכנים שאתם תראו, החלק התחתון בתמונה קרוב יותר לצופה. עוד מסך שאנחנו יכולים לראות כאן זה ה-20GL1, מסך הרגזה ה-3D Glass Free, הראשון שבאמת נמכר. תושיבה לא מוכנה להגיד כמה הם מכרו. כנראה שלא יותר מדי הרבה, מדובר על מסך יקר מאוד, שכרגע זמין רק ביפן. הוא עובד בערך באותה טכנולוגיה של המסך 56 שראינו, כאשר בעצם המסך שימכרו בפועל, שאמור להיות הפופולרי יותר, הוא כנראה עם פאנל של LG, שהיא היחידה שמייצרת פאנלים שמספיק רזולוציה שמספיקה לזה. ה-20 אינץ' הרבה יותר אפקטיבי, עובד הרבה יותר טוב, אבל קטן. נורא בעייתי במובן שצריך להתאמץ לשירות ה-3D פשוט בגלל שבאמת התמונה היא יחסית קטנה. ובצד שני, מה שאנחנו יכולים לראות זה את המסך הפסיבי של תושיבה, די דומה לכל מה שראינו מפיליפס, מה שראינו מ-LG, חצי רזולוציה, וזה מיועד למסכים בעצם היותר זולים, לסדרות היותר זולות של תושיבה, ובכך הם יכולים להתמודד גם על המחיר. First, to set up, you go to preference and person TV setup. So here I selected my own account. You can see registered faces. You can register up to 10 views, and this is important to take pictures of different angles. אוקיי, כרגע שהוא צילם את הפרצוף שלו בכל מיני זוויות, אותו פנים יכולים להיות רג'יסטרד עד 10 זוויות. אנחנו בעצם מדברים על 10, על 4 אנשים שונים, וברגע שאנחנו מזהים אותם, אז המערכת אוטומטית תעביר את הבחירה שלנו בערוצים. כרגע הוא מראה את הלימוד של התמונה, וכמובן שיש לנו מישהו שנכנס לתמונה, זה מתבקש. ונעמד בדיוק בעצם. מה שאנחנו רואים כאן זה 512 קלאסטרים של לדים, מה שנותן רזולוציה של קונטרסט הרבה יותר משמעותית ממה שראינו לפני כן.
כרגע תושיבה היא יחידה שעושה full LED backlight עם 512 אזורים, יש להם גם גרסה של 32 אזורים שמחולקת ל-16 אזורים בצד שמאל, 16 בצד ימין. בעצם מדובר על אדג', תורת אדג', לא יכול להגיד שנורא התלהבתי מהאדג', ה-512 מרשים הרבה יותר, אבל, ובאמת זה מגיע לקונטרסטים מאוד משמעותיים, אפשר לראות כאן את אותה תמונה בפעולה. אפשר לראות שהקונטרסט מאוד מאוד, שמאוד שחור לעומת די בהירות במרכז. יפה מאוד. וכאן מה שאנחנו יכולים לראות זה את הכיול האוטומטי. סנסור שהם נותנים למסכים ההיינד שלהם, אתה מכניס אותו לחיבור, מפעיל איזושהי פונקציה בשלט, והמסך מקהל את עצמו, כמו מקהל מקצועי. נחמד מאוד, יפה מאוד. מקהלים מקצועיים, מה שהם בישראל, צריכים כנראה לחפש את המקצוע הבא שלהם. זה תושיבה פלייסס, שזה סוג של חנות, שיש בה כל מיני אפליקציות, יש בה כל מיני תוכנות, תכנים, היא לא רק, היא גם למוזיקה, משחקים, שם אפליקציות של כל מיני מקורות. בעצם זה משהו שהוא adaptable, אפשר לראות איך נראה האפליקציה האופיינית, אפשר לקנות בה תכנים. התכנים זמינים לא רק דרך מסכים של תושיבה, אלא גם יהיו זמינים למחשבים ולציוד שונה. אנחנו עוד לא ראינו איך הם מעבירים תכנים גם לכל מיני מוצרים אחרים, כמו של אפל, אבל השמועה מדברת על כך שגם אפשר להזרים תכנים, כרגע זה עוד לא זמין, אבל שיהיה אפשר להזמין תכנים ובעצם להזרים אותם מהמסך לפד של, נגיד, של אייפד, או אפילו טלפון אייפון, או אנדרואיד בעתיד. יש כאן המון אופציות, הם מדברים על הרבה לוקליזציה, וכבר עכשיו מדברים על צרפת, גרמניה, ואנגליה, שהולכים לקבל את זה ראשון, והרבה מאוד מקומות אחרים באירופה שני, ומשם לעולם.